שלום לכולן, שמי מרינה גורוביץ', אני מומחית לדימוי עצמי וערך עצמי. רציתי קודם כל להציג לכם בחורה מדהימה שאני הכרתי, שתחלוק איתנו סיפור אישי ומרגש. ממש קשה לחלוק סיפורים אישיים, אבל היא הסכימה. אז זאת נילי אמו, היי. היי, שלום, תודה מרינה. ספרי לנו מה שיש לך לספר לנו. אוקיי, אז אני אספר סיפור שקרה לי לפני כמה חודשים. פגשתי בחור חמוד, והוא הציע לי לצאת איתו לדייט. והוא אסף אותי מהבית, שאלתי אותו לאן אנחנו נוסעים, והוא אמר לי שזה הפתעה. ואז הגענו מכל המקומות שהוא היה יכול לנסוע ולקחת אותי אליהם. הוא לקח אותי לבית עתיק ליד הדסה עין כרם. עלינו על הגג של הבית הזה, והוא הביא יין ופירות, וזה נשמע דייט ממש רומנטי, נכון? אבל משהו בי היה כל כך לא נינוח. אני... זה דייט ראשון בתכלס, ולא רציתי להיפתח יותר מדי, ולא רציתי גם להיפגע. אבל ירד השמש, יצאו הכוכבים, אני מסתכלת עליהם, ופשוט התחלתי לשפוך את הלב אליו. אפילו שזה משהו שלרוב לא הייתי מדברת עליו, כי פחדתי ממה שיחשבו. לפני 7 שנים, בדיוק, אני ראיתי את אותו נוף ממקום אחר לגמרי. הייתי מאושפזת בהדסה, עין כרם, היה לי אנורקסיה מאוד מאוד קשה, ואני עדיין זוכרת את הלילה הזה שאני יושבת בחדר ובוכה לי ומסתכלת מהחלון, ואני שומעת את הרופאים אומרים להורים שלי שכנראה בחיים לא היו לי חיים רגילים יותר, ושהם צריכים לקבל את זה, שאני יכולה. ואני זוכרת שאני פשוט לא רציתי לקבל את זה. והבטחתי לעצמי ברגע זה, שיום אחד אני אסתכל על בדיוק אותו כוכבים ממקום אחר, ואני יושבת לי שם, מסתכלת על בדיוק אותם כוכבים מאותו מקום, אבל זה לא אותו מקום. אני שונה לגמרי, אני לומדת, אני באמצע תואר ראשון בפסיכולוגיה, כי אני רוצה לעזור לאנשים גם. אני מדגמנת בצד מי היה מאמין. ואני רוצה לשתף את זה. אני רוצה שבאמת בנות שלא מאמינות בעצמם, תאמינו בעצמכם. לא משנה מה יגידו לכם. ובאמת, כאילו, הכל יהיה בסדר. אותם כוכבים יהיו שם גם מחר, גם היום אחרי זה. כל יום זה יום חדש. היום אני עובדת עם המון בנות שיש להן הפרעות אכילה או שנשים שעברו דברים כאלה. ואני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד לכן הבנות או מי שיש לה חברה כזאת או הורים, זה אף פעם לא נמצא באמת במקום של גוף. זה אף פעם לא באמת בגלל שהנערה הזאת חושבת שהיא שמנה. זה תמיד בא מתוך מקום ממש כואב פנימי. זה עמוק. זה בדרך כלל נובע מאיזושהי טראומה. או שזה נובע ממשהו שהבנות האלה עברו כשהן היו ילדות, או שזה נובע מחוסר אהבה, או חוסר הערכה עצמית, או תחושה שהיא לא מוגנת. אז אם אתן מכירות מישהי כזאת, או שאם אתן בעצמכן מרגישות שאתן במצב הזה, להודות במצב. לא צריך להתבייש בזה. זה יכול לקרות לכל אחת, וזה לא בושה. וכשאתם במקום הזה, אז תספרו למישהו. תספרו לחברה. לחלוק זה הצד הראשון לניצחון. תיתנו לכאב איזה מקום. תבינו מה המקור של הכאב. תסגרו את העיניים ותרגישו מה נמצא כאן. מה כואב פה? מה עבר? מה קרה לכם? למה אתם מרגישות ככה כלפי עצמכם? אף פעם אל תוותרו. Be yourself. ואנחנו אוהבות אתכם. וזהו.